אז מה קורה חברים? אני שומע הרבה ילדים שאומרים איזה בסה, החופש הגדול נגמר. אבל החופש הגדול? נכון, הוא נגמר, אבל החופש האמיתי הוא בכל רגע ורגע בחיים שלנו. לבחור לעשות דברים גדולים יותר מאשר דברים קטנים יותר. יש לנו הזדמנות בכל יום ויום לבחור לעשות דברים גדולים יותר. אוטוטו אנחנו נכנסים לראש השנה. ראש השנה זה הזדמנות לבחור, לגדול, לצמוח ולתת לתקיעת השופר שהיא תקיעה כל כך חזקה והיא נמשכת כל כך הרבה זמן. למה יש לנו את התקיעת שופר בעצם? התקיעת שופר הזאת באה לעורר אותנו לעשייה, לחשוב טוב, לחשוב בגדול, ולא לחשוב בקטן. תחשבו בגדול, תשאפו בגדול. יש לנו בחירה חופשית לבחור לעשות דברים גדולים, ולא רק בחופש הגדול. נכון, החופש הגדול הוא הזדמנות לבחור לקחת את ההגה בידיים שלנו, אבל הבחירה האמיתית, החופש האמיתי, הוא לבחור כל יום ויום לעשות דברים גדולים יותר. ולא לתת לאנשים סביבנו לקבוע מי נהיה ומה נעשה. אז חברים, לא לשכוח לחיות בעוצמה, לבחור דברים גדולים, לתת לתקיעת השופר הזאת, לא לעבור עליכם ככה סתם, לתת לתקיעת השופר שאתם יוצאים מבית כנסת או יוצאים מראש השנה, לבחור לעשות דברים גדולים יותר, לקחת על עצמכם דברים גדולים יותר. חברים, תחיו בעוצמה, תבחרו דברים גדולים, ואל תשכחו, החופש הוא בכל יום ויום בחיים של כולנו.